מה אם הייתי אומר לך שהעתיד של חברות סוחרים ממומנות עומד להשתנות? בעוד כמה שניות תגלו כיצד הרגולציה הולכת להשפיע. חברות הסוחרים הממומנות נהנות מחופש עולמי. אבל שינוי גדול מתקרב. רשויות הרגולציה מתכוונות להחמיר את הבקרות. המשמעות. יותר מאזנים שקופים ופיקוח הדוק. חברות רבות יצטרכו להתאים עצמן. כישלון עלול להוביל לכנסות כבדים ואף סגירה. החדשות הטובות. הסוחרים הטובים ישרדו ואף יפרחו בשוק שמור יותר. אנחנו כבר רואים סימנים ראשונים לשינויים. התקנות החדשות עשויות לעודד אמון בשוק. זה זמן מבלבל אך מרגש לסוחרים ממומנים. ההתפתחויות הללו עשויות ליצור הזדמנויות חדשות. אל תפספסו את העתיד המרתק שמחכה לנו. אם אהבתם, לחצו לייק והירשמו לעוד סרטונים.